סוכריות. רגע. די, לא צריך יותר, אבל לא צריך יותר. נו, מה קורה? אני ממש קלות פתאו. שים, מה זה שים מתי? רק רגע. עכשיו שכן. את מי זה מפריע לי מוציאה?
שיר רגע אליי. אה, זה השישי, הבנתי. ילדים, אני מחכה לשקט. אני צריכה לחבות את הנרות איתך, לחשוב על משאלה, אל תפריעו לה. אל תאכלי, יאנה. תראה לך, לבן בן לא נתן לי את הכי הרבה במבה. אז אני אביא עוד במבה. רגע, רגע, לא, לא. בואו נספור. אחד, שתיים, ארבע, חמש, ואחד, לשנה. זה קשה להדליק את זה מי לפה. הנה. את תשבי פה ותשימי ידיים, אז אני אחליף לך מקום. תיקח את היד, אם זה מפריע לך, אל תבואי לך. הנה הישרה. את חושבת על משאלה, אלי? את חושבת? אני רוצה להגיד. עכשיו, רגע, אל תגיד. עכשיו תחשבי על משהו, רגע, תחשבי על משהו שאת רוצה שיהיה לך ותחשבי חזק. רגע, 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 אני אעשה לך ככה. נו, חזק. חזק. עוד יותר. עוד יותר. עוד יותר. עוד יותר. נו, בכל הכוח. עוד יותר. עכשיו. ביי ביי. אמא. תגידי לי ביי ביי.